באים, תהיו רגועים, יש פה שכבה לתפארת. ארבע כיתות, חכות מעולות, כמה ספרים ומחברת. למדו שש שנים, תהיו חכמים, והנה הם עומדים פה. אז אל תופתעו, כאשר תגלו, הם רק רוצים ללמוד. אין מה לעשות איתם, הם רק רוצים ללמוד. איפה לא תיקח אותם, הם רק רוצים ללמוד. לא באינסטוש, לא בבית, לא בקניונים. יושבים כל הזמן ללמוד למבחן, הם רק רוצים ללמוד. תלמידים מצטיינים, משקיעים וחורשים, אינם מושפעים מהחבר'ה. המחשב מעובש, הסמאר מוזר, הם לא מזכתים על הוואטסאפ. נסענו לים, קנינו גלשן, ניסינו טלוויזיה. הם לא התחברו ולא התרשמו, הם רק רוצים ללמוד. אין מה לעשות איתם, הם רק רוצים ללמוד. איפה לא תיקח אותם, הם רק רוצים ללמוד. לא באינסטוש, לא בפייס, לא בקניונים. יושבים כל הזמן ללמוד במבחן, הם רק רוצים ללמוד. אין מה לעשות איתם, הם רק רוצים ללמוד. איפה לא תיקח אותם, הם רק רוצים ללמוד. עם כל אהבתנו נאחל בהצלחה.